חזק וברוך, והגאון, ידידנו רבי אהרון זכאי, השם ישמרו וחייהו, בעל הספרים הידועים, יש לו 60-70 ספרים, המפורסמים שבהם זה הבית היהודי, שם המקיף, יש לו ספר על הלכות ברכות, ספר נפלא, הלכות שבת, השבת והלכותיה, בן פורת יוסף, שיעשה עוד כהנה וכהנה. לא לחינם זכה אביו, המנוח זכר צדיק לברכה, רבי שמואל, עליו השלום, לבנים כאלו. כמו שהוא הזכיר, אנחנו זוכרים אותו לפני קרוב ל-60 שנה. הוא היה מגיע לשיעורים קבוע יום יום, והוא אהב את הרב, את מרן, והדביק את האהבה הזו גם את הבנים שלו. גם הם, רבי אהרון, הולך כל ההלכות שלו, הכל כמו מרן. לא סוטה ממנו דברים בשמאל. מי שפוסק כמו מרן זצ"ל, זה לא סתם בגלל שהוא אוהב את מרן. כתורת אמת בפיו. הדברים שלו מסתברים, מתקבלים, על פי דעת הפוסקים, על פי דעת הרוב הראשונים, לא מבציא דברים ככה מהראש שלו, מבציא דברים, אוהב לחדש, אלא הולך לפי הקו הנכון, תורת אמת לפיו. וזה ברוך השם, רבי אהרון זכה, שהולך בדרך של מרן. כל הספרים שלו, הכל צמוד לפסקים של מרן. ראש ברוך הוא ייתן לו כוח, שמשיך עוד לעשות כהנה וכהנה, בתורה שבכתב ובתורה שבעל פה. קראנו היום פרשת שקלים. התחלנו את ארבעה פרשיות. מעניין, יש בספר פרח שושן, מביא בשם תוספות ישנים, מסכת ברכות, בדף י"ג עמוד א', שמשמע מדבריהם שכל ארבעה פרשיות, כולל מה שקראנו היום, שקלים, זכור, פרה, החודש, כולם דאורייתא. כך הוא כותב. גם בגינת ורדים, כך הוא כותב. מרגלה בפומיו דרבנן, שכל ארבעה פרשיות דאורייתא. ואנוכי לא ידעתי, מאיפה יצא כל הפרשיות דאורייתא? אנחנו יודעים על זכור, וכמה אמרו פירושים על פרשת פרה, אבל שקלים, החודש, שיהיה דאורייתא, לא ידעתי מאיפה זה. אולי זה דרבנן, מסמיכינו הקרא, אבל הוא אומר שמגילה לפומיו דחכמים, שכל הפרשיות כולם דאורייתא. גם הרב חידה, בספרו יאיר אוזן, גם הוא כותב, שיש תוספות שנים שמשמע מדבריהם שכל ארבעה פרשיות הם דאורייתא. טוב, השקלים כבר עבר, אבל צריך לשים לב. תגיד דרבנן, הסמיכינו עקרא, ולכן צריך לשים לב כל הפרשיות בפרט בפרשת זכור ובפרשת פרה. פרשת זכור, כולם יודעים, לדעת רוב הראשונים, רוב ככל הראשונים, זה דאורייתא. כך כותבים התוספות, מסכת ברכות, בדף י"ג עמוד א', למטה, כך כותב הראש מסכת ברכות בדף מ"ז לגבי עמוד ב', לגבי בלעזר שחרר את עבדו, וכך כותב ספר האשכול חמיב של הרעבד, כך כותב הסמג, כך כותב הסמג, כך כותב תומת הדשן, והרבה להקת ראשונים. כולם סוברים שפרשת זכור זה דאורייתא. שבת הבאה זה הפסקה. אבל אחרי זה, שנו שבת זכור, סמוך מיד לפורים. סמוך מיד לפורים, יום ראשון שני זה פורים, שבת, הפלך את זה זכור. צריך לשים לב, שבת זכור, דעת רוב הראשונים זה דאורייתא. יש שרוצים להגיד בדעת הרמב״ם, שאולי הרמב״ם סובר דרבנן. למה? בסוף ספר המצוות, הרמב״ם מונה 60 מצוות תמידיות, הכרחיות. שזה הכרחי, כמו למשל תפילין. כמו למשל קריאת שמע. זה לא שאם אני רוצה אקרא קריאת שמע, לא רוצה. אם אני רוצה עניין תפילין, לא עניין תפילין. יש 60 מצוות שמונה הרמב״ם שהן הכרחיות. הוא לא מנה בתוכם עניין של מצוות של זכור. הוא לא כתב. אז זה הכרחי. פעם בשנה, הרי גזרה על המת שישתקח כל 12 חודש. לכן, כל 12 חודש אנחנו חוזרים בחזרה לקרוא פרשת זכור. זו מצווה הכרחית. למה הוא לא מנה את זה בתוך 60 מצוות האלו? יש שרצו להגיד שאולי הרמב״ם סובר שזכור בזמן הזה דרבנן. למה דרבנן? כי כל המטרה של זכור כדי להרוג את עמלק. והיה בהניח השם אלוקיך לך מכל אויביך, תמחה את זכר עמלק. זה המטרה. היום סנחריב מבין את כל העולם. אנחנו לא יודעים היום מי זה עמלק. כתוב שאסור לקבל גרים מזרע עמלק. היום מקבלים גרים, מי שבאמת הוא מתכונן, לקחו אותו למשפחה
של לראות איך שומרים שבת, איך עושים את כל הדברים, בודקים אותו, בוחנים אותו, ורואים שהוא מתגייר לשם שמיים, רוצה לקיים מצוות. אנחנו לא יודעים אם זה זרע עמלק, לא זרע עמלק. הם מקבלים גרים בזרע עמלק. הם מקבלים בכל מקום. יש רוצים להגיד אולי זה הגרמנים שעשו את השואה איומה, השם רחם. אנחנו לא יודעים מה בצורה ברורה. סנחירים מבין כל העולם כולו. עד שיבוא משיח צדקנו, אליהו נביא, ואז הוא יגלה מי זה זרע עמלק. אז היום בימינו אנחנו לא יודעים, אז אין את המטרה של זכור, כל המטרה היא כדי להרוג את עמלק, הימינו אנחנו לא יודעים מי זה עמלק. לכן הרמב״ם לא מנה בתוך 60 מצוות הכרחיות מצוות זכור. למרות שהוא מנה בספר המצוות, כותב מצוות עשה זכור, שעשה לך עמלק, אחד מתייג מצוות הוא מנה את זה. אבל זה לא דאורייתא בזמן הזה, זה מצווה, אבל לא, בזמן הזה זה לרמב״ם. כך רצו להגיד. אבל יש כמה אחרונים שכתבו, הרמב״ם מנה ב-60 מצוות הכרחיות, מצוות של יחיד, תפילין, קריאת שמע. דבר שאני עשה ביחידות, זה מנה את זה הרמב״ם, 60 מצוות הכרחיות. דברים שבציבור, את זה הרמב״ם לא מנה. פרשת זכור זה בציבור. לא קוראים פרשת זכור ביחידות, בעשרה. תכף נסביר את זה יותר, שצריך בעשרה. אז אם אלא לכן הרמב״ם לא מנה את זה. אז לעולם הרמב״ם סובר, כמו דעת רוב הראשונים, שפרשת זכור זה דאורייתא. ולמה הוא לא מנה? בגלל שזה מצווה שבציבור, שם המונה, כל המצוות שמונה שם, זה מצוות הכרחיות. יש אחד שכתב את זה כאילו זה ראיה, אין עליה תשובה, לא מוכרח. כשאתה רוצה להביא ראיה, צריך שיהיה ראיה, אין לך שום צד של דחייה. פה אתה יכול להגיד כמו שאמרנו, הרמב״ם מונה רק מצוות של ביחיד, אבל לא מצוות שבציבור. אז גם הרמב״ם ייתכן והרמב״ם יסבור, שפרשת זכור זה דאורייתא. מרן בשולחן ערוך, פסק כמו רוב הראשונים, התוספות והראש, רוב הראשונים, שפרשת זכור זה דאורייתא. אחרי כותב מרן, בשם תרומת הדשן, שבני היישובים שאין להם מניין, צריכים ללכת שבת זכור, להתגורר באיזה מקום שיש שם במניין, כדי לשמוע ספר תורה, לצאת ידי חובה של פרשת זכור, שזה מהתורה. מרן לא כותב את זה אשר הפרשיות, רק על זכור הוא כותב את זה. למה? כי מרן רואה שרוב הראשונים כולם כתבו שפרשת זכור זה דאורייתא, אחרי פה צריך לחוש לכל הראשונים האלו, שזה דאורייתא. אנחנו לא מברכים שגרישה למצאתה וציוונו לקרוא פרשת זכור. אבל אנחנו כאן אנחנו מברכים, מכאן מגינה אנחנו מברכים. למה לא מברכים על זה? זה דאורייתא, גם אם תגיד לרבנן, אבל זה מצווה לקרוא פרשת זכור. אז אתה יודע, בכל שנברך אשר בחבדים מכל העמים, בקראת התורה, נעשה ברכה אחרת. שגרישה למצאתה וציוונו לקרוא פרשת זכור. אנחנו לא עושים את זה. יש לזה כמה טעמים. מעשה ידיי, טובעים בים, אתם אומרים שירה. כל העניין של זכור, כדי למחות עמלק, איך לבוא ולברך הדבר של כלכלה, דבר שצריכים להרוג את זרע עמלק. לכן, דבר של כלכלה, אנחנו לא מברכים. בתשובת הרשב"א, סימן י"ח, יש שם כמה מצוות, מונה אותם, הרבה דברים. למה לא מברכים על זה ועל זה? לא מברכים על מצוות צדקה. אדם נותן צדקה לעני, חכה רגע, חכה. השם חודש הבריך הוא שחיתה את חילוכים, אחר כך יברך, הוא רוצה לאסף עוד כסף, חבל על הזמן. אנחנו לא מברכים על זה. למה לא מברכים על צדקה? למה לא מברכים על כיבוד אביהם? אבא שלא מבקש ממנו, תעשה לי כוס תה, לפני שייתן לו את זה, עשה לי שם יחוד ויכוון, אתה אבא תה יתקרר בינתיים. אנחנו לא מברכים בכיבוד אביהם, ולא על הדתה פני זקן, ולא על מצוות הלוואה. כסף תלווה, תעמי את העני עמך. זה להקדים את העני לעשיר, אבל הלוואה זה גם בעשיר. אדם שמלווה כסף לחברו, מקיים, עשה דאורייתא מקיים. מפחד שלא יפרע לו, שיקח ממנו משכון, שיהיה רגוע, יש לו משכון שיכול לפרוע. אבל זה עשה דאורייתא, למה לא מברכים על זה? זה הרשב"א בתשובה, הוא הביא את כל הדוגמות האלו. הוא כותב שלא מברכים על מצווה שאין בה מעשה. יש לנו מצווה להתפלל בכל יום, ולעובדו בכל לבבכם. מחלוקת הרמב״ם והתוספות. דאורייתא או דרבנן. לפי הרמב״ם, פעם אחת ביום זה דאורייתא, משני התפילות, כפל התפילות הוא דרבנן. לפי התוספות, כל התפילות כולם הם דרבנן. ובין למור, בין למור, זה מצווה. אז בואו נברך. שגרישה מצוותיו וציוונו להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא, נעשה איזה נוסח לפני התפילה. אנחנו לא מברכים על דבר שתלוי, דבר שאין במעשה. זה דיבור בעלמא. יש בבית יוסף, בסימן תל"ב. יש לנו מצווה, תשביתו שעור מביתכם. ויש לנו מצווה לעשות ביטול. כל חמירה וחמירה דייקה ברשותי. אנחנו לא מברכים. למה לא מברכים על ביטול?
מברכים על בדיקת חמץ, על ביעור חמץ, שלמחרת אנחנו שורפים את זה, את החמץ. הבדיקה צורך הביעור, ולכן מברכים בבדיקה על ביעור חמץ, לא על בדיקה, אלא על ביעור חמץ. אבל על הביטול אנחנו לא מברכים. שואל הבית יוסף, אז זה מצווה. עוד ראיתה, עוד רבנה, זה מצווה. אז למה לא מברכים על הביטול? עונה הבית יוסף, לא מברכים על דבר שאין בו מעשה. זה דיבור בעלמה, כמו בתפילה. אני מתפלל, אני מדבר. מקיים איזה מצווה, לא מברכים על זה. לכן גם לא מברכים, שגרשיים בצוותיו וציוונו לקרוא קריאת שמע. זה דאורייתא. בבוקר, בערב, שמחה וקומך, דאורייתא. זה לא מברכים על זה. יש ברכות קריאת שמע, זה ברכות השבח שנתקנו על קריאת שמע. אבל זה לא ברכה על המצווה. למה לא מברכים על המצווה? כי אין במעשה. זה דבר כלל. כל מצווה שאין במעשה, לא מברכים. כיבוד אביהם, צדקה, הלוואה, זה לא ניכר שנעשה לשם פועלה. לא מברכים על מצווה, אלא שזה ניכר שזה לשם מצווה. למה אני עושה דברים כאלו? שם מצווה. כאן, זה לא ניכר שם מצווה. גם אצל הגויים להבדיל. מכבדים את האבא, האדם שהוא זקן מאוד, יש להם איזה צד איך ארץ כלפיו. זה לא ניכר לשם פועלה. הלוואה. וכי אצל הגויים אין עניין של הלוואה, עם ריבית, לריבית, אבל יש להם עניין של הלוואה. לא ניכר לשם פועלה. לכן אנחנו לא מברכים על שלוש סעודות שבת. לא מברכים על ארבעה כוסות בליל הסדר. זה מצווה. ניצתי וגאלתי, זה שם ארבעה שעות גאולה, וזה מצווה. דרבנן, לא מדאורייתא, דרבנן. למה לא מברכים על זה? כי זה לא ניכר לשם פועלה. אני שותה יין. אולי אוהב יין, שותה יין, עוד כוס ועוד כוס. זה לא ניכר לשם פועלה. כל מצווה שלא ניכר לשם פועלה, לא מברכים. כאן אצלנו, פרשת זכור, זה בגלל שאין בזה מעשה. זה דיבור בעלמא. לכן לא מברכים על זה. רבי יצחק פלאצ'י, הוא כותב בספרו יפה ללב, טעם נוסף. למה לא מברכים על פרשת זכור? הוא אומר, זה הרי בא מחנו ישראל, מחנו ברפידים. אחר כך כתוב, באמת זה יבוא עמלק. רפו ידיהם מן התורה ומן המצוות. כמו שרפו ידיהם, לא שלא למדו בכלל. היה ישיבות, היה כוללים, אבל למדו ברפיון. לא עובדו עם חשק. אדם צריך לבוא לכולל, לבוא לישיבה עם חשק, ולעמוד, ולדבר בהתלהבות, ללמוד. רפו ידיהם מן התורה. לכן בא עליהם עמלק. ויחנו מפידים, ויבוא עמלק. אז מה אנחנו נברך? נזכור את עמלק, נזכיר את עמלותינו, שבגלל שאנחנו למדנו תורה, לכן נהיה עמלק, לכן אנחנו לא מברכים. זה עוד כותב את זה, עוד טעם, רבי יצחק פלאצ'י. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. טוב, בכל אופן, זכור, תזכרו, דעת רוב הראשונים, דעת השולחן ערוך, שפרשת זכור זה דאורייתא. לא מברכים, כמו שהסברתי עכשיו. כמילן, מצוות צריכות כוונה. שולחן ערוך, סימן סמך. אדם צריך לכוון. לכן, יש נוהגים בבתי כנסיות, דבר טוב, שלפני שהחילים לקרוא פרשת זכור, שאלי הציבור מכריז, רבותיי, זה דאורייתא, כל אחד ואחד יכוון, לצאת דוחמה של דאורייתא. מצוות צריכות כוונה. ושומע כעונה, בית יוסף, בסימן רשיות, משמע בדבריו, שדין שומע כעונה, זה מדין מצוות צריכות כוונה. כמו שצריך לכוון, אני מכוון עליך, אתה מכוון עליי, אני שומע את הקריאת פרשת זכור, ואני יוצא בזה ידו חווה של פרשת זכור. ארוגת הבוסם, זה אחד מרבני הונגריה, גאון עצום, הוא אומר, למה צריך לכוון? למה צריך להגיד לכוון? כל המטרה היא לזכור את עמלק, אני שומע. קורא, שומע את פרשת זכור, זכור מה שעשה לך עמלק, זוכר, מספיק לזכור. כל המטרה היא לזכור, הנה אני זוכר. למה צריך לכוון? אז גם אם לא צריך לכוון, הוא אומר, בדבר הזה לא צריך לכוון. כל המטרה זה לזכור. במשנה ברורה, בכף החיים, בבואר לא ככה. הם מזהירים שצריך לכוון, פרשת זכור, כי זה דאורייתא. משמע שהבינו לא ככה. צריך להגיד, טוב, אדם זוכר את עמלק, אבל צריך לדעת, אני זוכר בשביל המצווה. לא סתם אני זוכר מה שהיה, אני גם זוכר מה שהיה, למשל, מלחמת ששת הימים, מה שהיה מלחמת יום הכיפורים. אבל זה מצווה? פה אני זוכר מה שהיה מעמלק, אבל זה מצווה. לכן צריך לכוון לשם מצווה. יש שנוהגים להגיד לשם ייחוד. יש בתי כנסיות, שלפני שהשליח ציבור קורא פרשת זכור, אומרים לשם ייחוד. כך כותב בכף החיים, שככה מנהג בית אל, שקוראים לשם ייחוד. השם ייחוד, יש לזה מקור, בזוהר הקדוש, בפרשת יתרו, רבנו אריזל, בשער המצוות, בהקדמה, שם הוא כותב שצריך להגיד כל מצווה ומצווה לשם ייחוד. חסידים ואנשי מעשה, הכל מצוערים לשם ייחוד. אז גם פרשת זכור, זה מצווה, לשם ייחוד.
אמרתי כמה פעמים, שהנדע ביהודה יצא נגד הלשם ייחוד בצורה חריפה. אומר, אנשים מדקדקים בלשם ייחוד, במקווה, תציאות בחוץ, מדקדקים באיזה, דברים חשובים יותר של התמדה בתורה, של יראת שמיים, של מידות טובות, וזה השם לא מקפידים. ולכן הוא יצא נגד הלשם ייחוד. אמר, אם היה לי כוח, הייתי מבטל את המילה כזה, נגיד לשם ייחוד. הסברנו שזה היה סמוך למה שהיה עם שבתאי צבי. והוא ראה את השינויים שעשה שבתאי צבי, שעל פי הקבלה הוא היה מקובל גדול שבתאי צבי. אז הוא פה פחד, ראים מה יצא ממנו בסוף. היה בסוף יצא ממנו, התאסלם בסוף. הוא והאלפים מעם ישראל הלכו אחריו והתאסלמו. אז הוא פחד. כל דבר חדש, גם החתם סופר. חדש עשו מן התורה. כל דבר קצת חדש, פחדו מזה. טוב, בסדר, הוא פחד מזה, אבל המנהג היום פשוט. הרבה אנשים אומרים בשם ייחוד לפני כל מצווה. לפני ספירת העומר, מנהגים לכולנו להגיד לשם ייחוד לפני ספירת העומר. לפני תפילין, שם ייחוד. לפני תצית, שם ייחוד. מרן זצן, הוא לא היה נוהג להגיד לשם ייחוד לפני תפילין, לפני תצית. הוא אומר, הברכה היא באה בשביל שאני אשים לב לכוון, שישר מצוטיו וציוונו להניח תפילין. להתעטף בציצית. הברכה כבר מעוררת אותי לכוון. למה צריך לשם ייחוד? בספירת העומק, כמו שכל העולם ככה נוהג, זה גם מה שנמצא בציבור, נעשה ברבים, לכן גם הרב נהג להגיד לשם ייחוד. אבל שאר הדברים הרב לא אמר הרבה לשם ייחוד. גם בהגדה של פסח, לפני מוציא מצה, מרור כורך וכל זה, לא אמרנו שם ייחוד, לא היה אומר. למה? יש גמרא מסכת צבחים, סתמן לשמן קאי. אדם עושה מצווה, מביא קורבן את המידה, שאפילו לא כיוון, בדעבד זה נקרא לשמה. כי מסתמה עושה את זה לשמה. בפרט פה שיש לנו ברכה, שהברכה מעוררת לכוונה. העניין הוא, כל אחד לפי משהו. יש אנשים שהברכה שמברכים, זה מעורר אותם לכוון. מצוות צריכות כוונה. יש אנשים, זה מצד אנשים מלומדה. זה כבר נהיה אצלהם הרגל. כל בוקר, תפילין, תעטף בציצית, גם מברכים לא מכוונים לשם מצווה. לכן, אדם מפסיד את המצווה, אדם מקיים מצווה, ולא יכוון לשם מצווה, עשית את המצווה. יש חיי אדם שאומר דבר שזה ניכר, שזה רק לשם מצווה, לא למשהו אחר, לא צריך לכוון. בדעבד, יכול לסמוך על החיי אדם, הביאו תרבור הלכה, תסמוך עליו, בדעבד. מי אנחנו חיים בדעבד? אנחנו חיים מכתחילה. לכן, כל אחד שמרגיש בעצמו שאמירת לשם ייחוד, זה מעורר אותו לכוון, עד רבה, שגיד לשם ייחוד. אבל מי שיודע שגם בלי זה הוא מכוון, בפרט בתי כנסיות, בא שלך ציבור אומר, רבותיי, לכוון לשם מצווה. מספיק, לא צריך להגיד. יש בספר מועדים וזמנים, הוא כותב שצריכים להבין את קריאת פרשת זכור, כל מילה ומילה מה שכתוב פרשת זכור. ראיתי בכנסת אחד אצלנו בשכונה, הרב שם בכנסת, יהודי צדיק חסיד, והוא כל שנה חוזר לקרוא את כל הרש"י על הפרשה של זכור. מה זה? וזנה בך כל הנחשלים אחריך, על מי זה נאמר? מי זה, מי נאמר ולא ירא אלוקים? על עמלק או על עם ישראל? על מי זה נאמר אלוקים? קורא את, את הפירוש של הפרשה. בא מועדים הזמנים ואומר, אדם לא יוצא ידי חובה, אלא אם כן מבין כל מילה ומילה. לפי דעתו צריכים ככה לעשות. מרן זצ"ל אף פעם לא עשה דבר כזה. עשרות שנים פללנו איתו, מעולם לא הלך לפני קריאת פרשת זכור לקרוא את הרש"י על הפרשה. לא עשה את זה, אמר לכוון שם מצווה וזהו. וגם אמרו, הוא היה מזהיר שלא לדפוק ברגליים כשאומרים עמלק. כך כותב בספר בנימין. כך כותב כאן הגאון רבי יצחק פלאצ'י, שצריך להזהיר על זה את הקטנים שמפריעים לשמוע את המילה הזו. אחרי שיגמרו את עמלק, אחר כך שיעשו ברגליים. אבל צריכים לשמוע גם את המילה הזו. הוא היה מזהיר על זה, וגם כן שיכוונו שם מצווה. אבל הוא לא היה פרש את הפרשה. האמת, המועדים הזמנים, הוא הסתמך על שולחן ערוך בהלכות זימון, והעתיק את זה לא נכון, מחילה מכבודו. העתיק את זה לא נכון. בשולחן ערוך בסימן, קוף צד דגימה, דיני זימון, מרן כותב, השומע ברכה מחברו, אינו יוצא ידי חובה, אז הוא מעתיק כך, אלא אם מבין כל מילה. עושה מחאות, אין דבר כזה בשולחן ערוך. אלא אם מבין כל מילה, אין את המילים האלו. הוא מעתיק את זה בספר של המועדים הזמנים, לא כתוב דבר כזה בשולחן ערוך. שם כתוב לגבי ברכת המזון, שאדם שומע, אם הוא לא מבין את השפה, לא יוצא ידי חובה. יבוא איזה אחד אמריקאי, לא יודע מילה אחת בעברית, אני אברך ברכת המזון, והוא ישמע אותי ויצא ידי חובה. איך יצא ידי חובה? לא יודע עברית, לא מבין מילה מה שאני מדבר. אם הוא אומר בעצמו, אפילו שהוא לא מבין, ברגע שהוא אומר לשון הקודש, יוצא ידי חובה. אפילו שהוא לא מבין.
אבל בגבי שמיעה, שומע כעונה, צריך להבין את השפה. אבל לא כתוב שם כל מילה. הוא הוסיף, כתוב כאילו, כתוב כל מילה. לא כתוב כל מילה, להבין את השפה, להבין את העניין. ודאי אחד שלא יודע עברית, בא לבית כנסת, הוא שומע את הקריאת פרשת זכור, לא יודע מה קוראים, לא מבין כלום. ודאי שלא יצא את החובה. זה מרן בסימן קוצה דגימן, שלא יודע את השפה. זה מרן מדבר. לא כתוב שם כל מילה. חלק משהו בנה יסוד, הרב עודים הזמנים, בנה יסוד בגלל השחן ערוך, העתיק אותו לא נכון, היסוד שלו נפל ונפל ההלכה. לכן לא חייבים להבין כל מילה ומילה. צריך להבין באופק כללי, שאנחנו, שיהיה עמלק בא ויחשב ככה כל אויביך, תמחה את זכר עמלק, מבינים את העניין מכללותו. מספיק כל מילה, מי שרוצה להחמיר, חסידות, להבין כל מילה ומילה, מרוויח לימוד תורה, למה לא? וזכה את הרבים, לפרש להם מה זה לא ירא אלוקים וכדומה, זכות הרבים תלויה בידו. אבל אם שההלכה הוא שואל, אם צריך או לא צריך, ההלכה שלא צריך דבר כזה. יש מחלוקת באחרונים, אם נשים חייבות לשמוע פרשת זכור או לא. לפני דור הקודם, 50 שנה, אני לא זוכר שהיו בין נשים לבית כנסת. לא היום. מרן, זכר צדיק לברכה, הרבה תרם לזה. והיום הרבה נשים באות, גם אצל אשכנזים, זה תמיד היה, באים נוהרים ומתכנסים בעזרת נשים לשמוע פרשת זכור. ויש שקובעים להם שעה אחרי זה. התפילה מסתיימת נגיד ב-10 וחצי, אז ב-11 או 12 קובעים, מודיעים מראש, אנשים כולם באים לבית כנסת, בשליח ציבור יבוא איתו עוד מישהו שלא יהיה לבד, יבוא שמה ויקראו פרשת זכור, כמובן בלי ברכות. היום עושים את זה, זה מותר. אם כי כמה פקפקו בדבר הזה, איך אתה מוציא ספר תורה ממוחד לנשים? יש אומרים, תקרא בארון הקודש. תפתח שם את הספר תורה ותקרא שם. מה אתה מוציא את זה לטבע? אותו דבר גם דנו לגבי פרשת הנשיאים. מראש חודש ניסן, קוראים כל יום, כולם מודעים, פרשת הנשיאים. יש שנוהגים לקרוא בתוך ספר תורה. אנחנו לא נוהגים בזה. יש ככה נוהגים, בתוך ספר תורה. כמובן, בלי ברכות. והאירוע הזה, איך אתה מוציא ספר תורה ככה סתם, אתה מזלזל לכבוד הספר תורה. רבנו האר"י ז"ל היה קורא 2 מקרא ו1 תרגום, בלי תרגום כמובן, 2 מקרא, הוא היה קורא בתוך ספר תורה. זה מיועד בשביל ללמוד בזה. האדם כותב ספר תורה, ישים בארון במצרים, כדי לקרוא בזה. אחרי אין בזה מניעה, גם כשמוצאים ספר תורה מיוחד לנשים. כי אם מתבונן, אין לנו סיבה להגיד שנשים פטורות מפרשת זכור. מבחינה היגיון, זה לא זמן גרמה. אנחנו מסמיכים את זה לפורים, לסמוך זכירה לעשייה, הרי אמן הוא מזרעו של עמלק, נין של עמלק, לכן אנחנו מסמיכים את העשייה, מכינו את עמלק, מכינו את עמלק, וסמוכים את הזכירה לעשייה. אין איזה זמן. אם אדם רוצה לזכור את עמלק במשך השנה, בתוך ספר תורה, בציבור, הנה, מי שלא שמע פרשת זכור, לא הרגיש טוב, היה בית חולים, היה בחוץ לארץ, בהודו, פקיסטן, איפה היה, לא יודע מה עשה שם, אבל היה שם, ולא שמע פרשת זכור, איפה שומע פרשת זכור? וכי תצא בחמש דברים, בחודש אלול, שומע פרשת זכור, ויצא ידו חובה. זה לא חייב דווקא בחודש אדר. חכמים קבעו, מדרבנן קבעו שיהיה לסמוך זכירה לעשייה. מדאורייתא, אין איזה זמן. אז זה זמן גרמה? נשים פטורות ממצוות שקבעו עליהן זמן. יש זמן מיוחד במצווה הזו, נשים מזה פטורות. תלית, ציצית, וריתם אותו, דווקא ביום, ובלילה לא. לכן נשים פטורות, מה שעושות עלינו נשים בכותל המערבי, לא צריכים להגיד שזה שטויות, זה... ודאי שזה לא נגד ההלכה ונגד התורה שלנו, אין ספק. נשים פטורות, כל מצווה של זמן גרמה, נשים פטורות. פרשת זכור, זה לא זמן גרמה, מה תורה, מתי שרוצה לזכור אותה. ולכן אין סיבה לפטור את הנשים. צד פשוט, נשים חייבות. ככה היה אומר הגאון, רבי נתן אדלר, היה רבו של החתם סופר. היה גדול הדור, מביא אותו בשו"ת בניין ציון, שכך היה פוסק שנשים חייבות. כך כתב גם כן בשו"ת מהר"י"ל דיסקין, שנשים חייבות לשמוע פרשת זכור. גם הגאון מקוטנה, בישועות מלכו, גם הוא כותב, נשים חייבות. גם הגאון ממונקאץ', במנחת אלעזר, נשים חייבות בפרשת זכור. ועוד כמה אחרונים. אם כי ספר החינוך מעניין, במצווה תפרש ג', הוא מחדש, הוא ראשון ספר החינוך. לא יודעים בדיוק מי הוא, יש מייחסים את זה לרבן אהרון הר הלוי, הרעה, אבל זה ראשון. הוא כותב דבר חידוש, כל המטרה של פרשת זכור, בהניח השם הלוקח עליך מכל אויביך, ויבוא אליהו הנביא ויגיד לך זה עמלק וזה עמלק, אז תמחה את זכר עמלק.
תלחם בהם ותמחה אותם. אז זו המטרה. נשים, לבנות מלחמה, מילאו את הארץ וכבשוה, דרך איש לכבוש ודרך אישה לכבוש. אישה לא הולכת לצבא, אישה לא הולכת להילחם. אין דרך נשים להילחם. אז כל המטרה של זכורת עמלק בשביל בשביל להרוג את עמלק. נשים לא יכולות לבנות מלחמה, נהינו. ממילא הנשים פטורות מזכור. זה חידוש. הוא יושב כאילו אחד מהתנאים והאמוראים, והוא עושה דרשות. ראשונים כמלאכים, אבל קצת תמוה קצת. הדבר שאנחנו לא רגילים לזה, לראות שראשון עושה דרשות ככה מעצמו. כתוב, מלחמת הרשות, אז כל אחד, מי שרוצה יצא במלחמה. ומלחמת המצווה, זה לכבוש את הארץ על פי הדיבור, כן, לכבוש את הארץ על פי הדיבור, או מלחמה שבאים להתגונן לפני האויבים שבאים להרוג אותנו, זה נקרא מלחמת המצווה, יצא חתן מחדרו וקלה מחופתה. משמע שנשים בנות מלחמה נהינו. אז מה כתוב בשם, בגמרא אומר שנות מלחמה נהינו? אלא הרב"ד בספר יקר תפארת, בפרק ד' מלכות מלכים, הוא כותב, מה זה קלה מחופתה? בצבא הולכת לבשל ולחבס, דברים כאלו. בבית שלה עושה מה שהיא רוצה, אבל בצבא לא הולכה ללחם, כי נשים לבנות מלחמה נהינו. זה ככה מסביר הרעבד, בספרו יקר תפארת, ככה הוא מסביר. בכל אופן, נשים לבנות מלחמה, ולכן אומר החינוך שנשים פטורות. יש כמה אחרונים שהסתמכו על ספר החינוך. למה להטריח? כותב אחד האחרונים, מעולם לא ראינו שנשים באות בכנסת לשמוע פרשת זכור. וזה לא צנוע. כל כבודה ואת מלך פנימה. הנה בני החנוכה, הבעל מדליק נר חנוכה, לא שמענו מעולם שיש רק כמדליקה נר חנוכה. הבנות מדליקות נר חנוכה, אין דבר כזה. אם אישה אלמנה, כן. אישה גרושה, גרה לבד, או רווקה זקנה, גרה לבד, כן, מדליקה נר חנוכה. נשים חייבות בנר חנוכה, כן. אבל אם הבעל מדליק, יש לה בעל ברוך השם, ובעלה מדליק, צדת נחובה מהדקה של הבעל. הסביר החתם סופר, כל כבודה בת מלך פנימה. נר חנוכה מצווה שיהיה בחוץ. גם היום שנוהגים בפנים, אבל עיקר המצווה הייתה בחוץ. זה כבוד שאישה, זה צנוע, תלך אישה בחוץ, תדליק נר חנוכה, לכן נשים לא מדליקות. וגם פה, בפרשת זכור, מה זה נשים באות לשמוע בית כנסת בפרשת זכור? איפה הצניעות? אבל רבותיי, הנה לגבי ראש השנה, לשמוע כל שופר. אומר המגן אברהם, שקיבלו האנשים, מנהג טוב, באות לשמוע בראש השנה ויום כיפור, באות לבית כנסת, אתה רואה שיש דבר כזה. אנשים חייבות בשמיעת פרשת זכור, שופר? לא, פטורות, זה זמן גרמה, שופר. ודאי שהן פטורות. במקום זה אנשים באות לשמוע פרשת זכור, לשמוע תקיעת שופר. דנים הפוסקים, היא לא יכולה לבוא שנה אחת. היא צריכה התרה, לא צריכה התרה. כותב דגול מרבבה, אם זה רק זמני שלא בא השבת שנה אחת, נולד לתינוק, לא רוצה להפריע, אז לא צריכה התרה. אם קבוע רוצה לבטל, צריכה התרה. אבל זה מנהג שנשים, מנהג חשוב, שנשים באות לשמוע תקיעת שופר. אותו דבר, גם פרשת זכור. אכן, הסיבה להגיד שנשים לא צנוע, זה לא סיבה. הם באות לעזרת נשים, באות לעוד בשעה 12 שאין כבר גברים בבית כנסת, מודיעים מראש, כולם ילכו, ואז באים עוד אנשים שאומרות, כמו שעושים רק מקרא מגילה. יש הרבה שכונות, אני יודע, בירושלים, אולי גם במקומות אחרים, שבמקרא מגילה, נגיד בשעה 9 בלילה, 8:30 בלילה, אנשים באות לבית כנסת, מישהו בא, קורא להם, קורא מקרא מגילה. מה, כל אחד יודע לקרוא מגילה כפי הדין, לקרוא לפי ההלכה. מרדכי יושב בשער המלך, ישב בשער המלך, בא, יש כל מיני דידוקים שמעכבים, אפילו בדיעבד לא יוצאים ידי חובה. לכן היום מביאים את הנשים לבית כנסת וקוראים להם את המגילה, פתאום אבל גם פרשת זכור. לכן מצד זה, זה לא טענה. מה שכן מסתמכים האחרונים, כמה אחרונים, כמו למשל הגאון זית רענן, כמו ציץ הקודש, כמו רבי יהודה נג'ר, כמו רבי יהודה עייש, הם מסתמכים על ספר החינוך, שנשים פטורות. יש ספר יפה, תורת חסד מלובנין, זה גאון עצום היה. מרן שהיה צעיר, היה הרבה לומד בזה. הוא אמר פעם, מי שמבין את התשובות של תורת חסד מלובנין, עבר על שתי הכרכים שלו, מבין אותם, תדע הוא בקיא בכל הש"ס. כי הוא מביא הרבה ראיות, מכאן. זה ספר נפלא, אני סיפרתי פעם פה, שיצאתי בבר מצווה שלי, קיבלתי הרבה ספרים כפולים. פלא יועץ הרבה, אני מחיה הרבה. והיה לי ערימה של ספרים כפולים. אומר לי הרב, תיקח כל הספרים הכפולים האלו, לך לשטיצבר במאה שערים, היה אז עליו השלום, היה תמיד חכם, הוא מוכר ספרים ככה כמה שעות ביום, הוא מוכר ספרים, הוא היה רואה ספרים עתיקים, היה שומר את זה למרן, והרב יגיע עצמו מדי פעם, הנה, שמעתי לך ערימה של ספרים,
כסף עלה כמובן, לא בחינם, אסור לקחת בחינם. ואתה נוסף במקרה, ספרים. ולך אליו, תחליף את כל הספרים שיש לך כפולים, ואת תורת חסד בלובנין, ותלמד בזה. ואין נצרים, אני לומדים בזה, זה קשה קצת. מביא ראייה מכאן, מביא ראייה מכאן, אתה צריך לעצור, להביא את הגמרא, לראות מה הגמרא אומרת, לחזור בחזרה, להמשיך להבין. מביא איזה תוספות, צריך לעצור, כתוב תוספות, לחזור בחזרה. אבל זה ספר תענוג, זה ספר של פלפול, פלפול בשכל הישר. ספר של לומדש בשכל הישר. הוא כותב, בתורת חסד מלובנין, שסומכים על הטעם של ספר החינוך, ולכן נשים פטורות מפרשת זכור. מרחשת, בספר מרחשת, הוא כותב מצד אחר, וזה נקרא זמן גרמה, כי דיני נפשות לא עושים בלילה, רק ביום. מלחמה, מלחמת עמלק, שיהיה מלחמת עמלק, בלילה מפסיקים, כולם סוגרים בית הסוהר, כל העמלקים, רק בבוקר, דינו לבוקר משפט, רק בבוקר הורגים אותם. אז זה זמן גרמה, זה רק ביום ולא בלילה. ולכן נשים פטורות, זה מוסיף המרחשת. יש שרצו להוסיף, בשבת לא הורגים את עמלק. אם יבוא אליהו הנביא, ויהיה פה איזה אחד, גוי אחד, יגיד לך, זה עמלק. אז אתה הרוג אותו? לא, תיקח אותו למעצר. שים עליו הזיקים, נשמור אותו עד מוצא שבת, ואז תברך ותהרוג אותו. אבל בשבת עצמה אנחנו לא הורגים אותו. אז תגיד, זה נקרא זמן גרמה. הנה, בשבת לא הורגים. מצוות מעקה. הגמרא בפרק ימד וקידושין הגמרא אומרת, אלו המצוות של זמן גרמה. אלו המצוות שלא הזמן גרמה. והמונה שמה, דין של מעקה. עשיית מעקה, זה לא הזמן גרמה. מותר לעשות מעקה בשבת? אני רוצה לקחת אבנים, ממלט, לעשות מעקה בשבת? אסור. אז תגיד, זה זמן גרמה. בשבת לא עושים מעקה בשבת. אין של לוח הקה בשבת. אז תגיד, זה נקרא זמן גרמה. והגמרא מונה של לוח הקה, והגמרא מונה מעקה. מצוות שלא זמן גרמה, ונשים חייבות במעקה. אישה שהיא בונה בניין, מביאה פועלים, לא היא בעצמה, כן? שבונה בניין, וזה שלה. היא אלמנה או גרושה, לא משנה, היא, זה בניין שלה. היא חייבת שם, עשו שם מעקה. זה לא זמן גרמה. תגיד, שבת, לא, אין דבר. זה היה עוד רב יעלה. יש איזה אריה שרובץ על אדם שלא יכול לעשות את הדבר הזה בשבת. המצווה היא בעצם תמיד. למחות עמלק זה בין בשבת, בין בלילה, בין ביום. יש אריה עוד רביה, יש איזה איסור מסוים שלא דנים דני נפשות בלילה. יש איסור שבשבת, אנחנו לא הורגים בשבת. אריה עוד רביה עלי. ובאמת המצווה היא תמיד, גם ביום וגם בלילה. יש תיאור אבן שכותב לגבי מסכת חגיגה, לגבי אנשים סומכים ולא נשים סומכות. לגבי סמיכה, הוא כותב את ההגדרה הזו. יש דברים שזה בעצם המצווה, זה זמן גרמה. כמו שופר, עצם המצווה זה רק בראש שנה. סוכה זה רק בסוכות, זמן גרמה. אבל עמלק, זה גם בשבת המצווה להרוג. יש לי איסור צדדי שאני לא יכול להרוג אותו בשבת. לכן זה לא נקרא מצווה של זמן גרמה. אז סמוך על זה קשה. מה שמסתמכים, מסתמכים בעיקר על ספר החינוך. אבל אמרתי שהרבה תמיעים על החינוך. אתה עושה דרשות, אתה תנה, אתה אמורה, ראשונים כמלאכים, בסדר, הוא ראשון כמלאך, אבל לסמוך עליו לגמרי, להגיד שאנשים יהיו פטורות, קשה מאוד לסמוך, כמו שאמרתי, הסברה פשוטה של לא זמן גרמה, לא זמן גרמה, אנשים יהיו חייבות. בספר זית רענן, שהזכרתי, הוא מביא ראיה של נשים חייבות בפרשת זכור, מהראש, מביא ראיה מראשונים, שמעו אותו, בגמרא, מסכת ברכות, בדף ממזיין עמוד בית, שזכרתי לפני כן בקיצור. הגמרא מספרת, מעשה ברבי אליעזר, נכנסתי בית כנסת, ולא היה שם עשרה, תשעה. והיה שם ילד קטן, חוד גיל בר מצווה. ילד קטן לא מצטרף לעשרה. אפילו אם ייקח איתו חומש ביד שלו, הוא לא מצטרף לעשרה. היה, יש איזה דעות שכן מצטרף, אבל הלכה, אני אומר את זה בקיצור, יש רבי יועמר תשובה שלמה על זה, ורב כותב את הכיפות, שילד קטן לא מצטרף לעשרה, לא לקדיש ולא לחזרה. אז היה רק תשעה, לא היה להם עשרה, היה לו את העבד שלו, שחרר את עבדו ויש לימו לעשרה. הנה, שלם אותו ויש לו עשרה. זה הגמרא מספרת, והגמרא בקשה. כתוב, אמר רב יהודה אמר רב, לעולם בהם תעבודו. משפט עשה, לעמוד בעבד, ואסור לשחרר את העבד. איך הוא עבר על העשה הזה? שחרר את עבדו. מצווה שאני. כשהגמרא, מצווה הבאה בעבירה. הוא עושה מצווה שיגיד קדיש, הוא יגיד חזרה, מצווה הבאה בעבירה. עונה הגמרא, מצווה דרבים שאני. פה השלים אותו לעשרה. מצווה שנעשית ברבים, אי אפשר בלי עשרה. לכן זה שאני, ואין את האיסור לשחרר את עבדו. זה דברי הגמרא. בא הראש ואומר, תראו איזה חידוש יש כאן. מצווה דרבים דרבנן,
כתוב, נקדשתי בתוך בני ישראל. מכאן אמרנו, כל דבר שבקדושה צריך שיהיה עשרה. וזה אסמכתא בעלמא. שם מדובר לגבי אדם שרוצים להרוג אותו, שיעשה עוון בפרהסיה, ימסור את עצמו, יהרג ועל יעבור. סוגי עוונות שצריך להרג ועל יעבור. אז זה נאמר, נקדשתי בתוך בני ישראל. זה התורה מדברת. אסמכתא אמרו חכמים, העניין של קדושה, של קדיש וקדושה וחזרה, לענות בעשרה. ולומדים תוך תוך, גזירה שווה, לומדים שצריך שיהיה בעשרה. זה אסמכתא בעלמא, זה לא דאורייתא. תראה, הגמרא אומרת, צפת רבים שני. מותר לשחרר את העבד, לעבור על עשה לעולם והם תעבודו בשביל מצווה של דרבנן. ממשיך אומר הראש, טוב, בסדר, זה מראה כמה חשיבות של מצווה דרבים. אפילו מצווה דרבנן, זה חשוב. והראש, ולא מסתבר להגיד שכאן מדובר פרשת זכור, שבא בלעזר, שחרר את עבדו, כדי להשלימו לעשרה פרשת זכור, שצריך שיהיה עשרה פרשת זכור. לא מסתבר לומר כך, כי בכל עניין העירה, כתוב סתם, לא כתוב שמדבר כאן בשבא, פרשת זכור, מה תגיד בשבת זכור, איפה הגט? צריך לכתוב גט. הכין את הגט, מיום שישי הכין את הגט, ואז הוא נתן את הגט ביום שבת, נתן את הגט, צריך להשאיר אותו. קח אותו למקווה, נתן לו את הגט, אם פה יש מקווה, תקח תדבו לשם חירות, ואז הוציא אותו לחירות. אם יש גט מוקדם אצל עבד, זה לא מעכב. אצל אישה זה משום מזונות, משום שהפיה פתח אותו, זה הזמן מעכב. אבל בגט זה עבד, זה לא מעכב. אפילו גט מוקדם, היה כתוב בשישית תאריך של הגט. נתן את זה בשבת, נתן את הגט בשבת, משחרר אותו. זה חשיבות של מצווה דרבים, אפילו דבר דרבנן. כבר לא כתוב פרשת זכור. סתם, משחרר אותו, לשלים אותו לעשרה. יש את ואמינא בראש, אולי נגיד פרשת זכור, הוא דחה את זה. מה הוא דחה? בגמרא משמע בכל עניין העירה, לא פרשת זכור. אם פרשת זכור, מה היינו מביחים? איזה דאורייתא. פרשת זכור דאורייתא, ולכן לשחרר את עבדו. ודרבנן, לא היינו עושים את זה. זה היה ואמינא. הוא דחה שבכל עניין העירה. נלמד מה ואמינא של הראש, נבין ממנו שאם זה היה פרשת זכור, יש מותר לשחרר את עבדו, לעבור על מעשה. למה צריך לשחרר את עבדו? הרי עבד הוא כמו דין אישה. זה עבד כנעני, לא עבד עברי, ודאי. עבד עברי הוא חייב מצוות כמו כולנו, חייב. מה שכתוב בפרשה, שקראנו פרשת משפטים, שאדם מוכר את... אדם שנתפס בגניבה, מוכרים אותו למשפחה טובה, מחפשים משפחה הכי טובה שיש, שלמדו אותו, יחנכו אותו, לא שולחים אותו לבית סוהר ששם בבית ספר לגנבים, אלא שולחים אותו למשפחה טובה, שולחים אותו שילמד ויחזור בתשובה. זה בעבד עברי. הוא חייב מצוות כמוני כמוני, שום הבדל. עבד כנעני, מדבלים אותו לשם עבדות, ואז הוא חייב במצוות כמו אישה. היה צריך לשחרר אותו, רבי אליעזר, כדי שיהיה למניין פרשת זכור, לפי אבא אמינא, נכון? משמע שבלי זה, הוא לא חייב בלי זה. אתה רואה שגם נשים לא חייבות. אתה רואה מכאן, הרי עבד ואישה דינם שווה. אם העבד צריך לשחרר אותו כדי לצרף למניין בעשרה, אז הוא עדין גם לגבי אישה. משמע מכאן שנשים פטורות. ככה רוצה להגיד בספר זית רענן. חידוש, אבל זה לא ראיה אבל. הוא שחרר אותו שקיים מצוות דרבנן שלקרוא פרשת זכור בעשרה. פרשת זכור זה דאורייתא, תוך ספר תורה. בעשרה? איפה כתוב בתורה לקרוא בעשרה? זה דרבנן. לא כמו שכותב בתרומת הדשן. הוא כותב שיש מצווה מן התורה לקרוא פרשת זכור בעשרה. ולכן הוא כותב, בני הכפרים יבואו לעיר לשמוע פרשת זכור בעשרה, מדאורייתא. כך אותו בנדשן. כשאתה רוצה להביא ראייה מהראש, לכאורה יש מקום להגיד, זה לא ראייה. למה זה לא ראייה? הוא שחרר את עבדו כשקיים את המצווה דרבנן. יותר מזה, שחכמים הוסיפו דבר על דאורייתא. יש לחקור, יש לדון. הספר חקר לב, הוא מלא חקירות. מה החקירות שלו? שאלה בהלכה. הוא כותב בלשון חקירה, יש לחקור, אבל זה שאלה בהלכה. יש לדון. לא לגון לשון לחקור, נגיד יש לדון. שחכמים הוסיפו דבר על דין דאורייתא. האם עקרו חכמים שלא יוצא דחווה דאורייתא, אלא כן נקיים כך, כמו פה אצלנו. מדאורייתא פרשת זכור אפילו ביחידות, בתוך ספר תורה. אחרים אמרו לא, צריך שיהיה עשרה. ואמרו חכמים לפי זה, שאם אין לך עשרה, אתה לא יוצא דחווה של פרשת זכור. אפילו מדאורייתא אתה לא יוצא. עקרו דין דאורייתא. יש חקירה כזו, דומה לזה, החקירה הזו כותב אותה פרי מגדים, בפתיחה שלו, כותב את החקירה הזו. רבי צבי אלימלך,
מדינוב, ספר מגיד תעלומה, מביא אותו מרן ביבי עומר, חלק א', חלק אור החיים, סימן תדבב, בערה למטה. מביא אותו שהוא כותב, שלפי החקירה הזו יש ליישב קושי חזקה. באים לעשות קידוש בליל שבת, ראש המשפחה מקדש, הוא חוזר בבית כנסת, הוא התפלל, פעלים מקימים בציבור. ואחר כך הוא בא לבית שלו, הוא עושה קידוש. הוא כבר יצא את החובה של קידוש מדאורייתא. הוא אמר, ויחולו, אמר מקדש השבת, הוא אמר שבת בתפילה כבר. יצא את החובה מקידוש מדאורייתא. מה נשאר לו? נשאר לו דרבנן. זכור את יום השבת לקדשו. וכתוב, זוכרו, נזכיר אדותיך מיין. זוכרו כיין לבנון. לכן אמרו חכמים, תמיד זכרה נאמר על יין, וצריך שיהיה קידוש על היין. זה דרבנן, זה לא דאורייתא. רש"י בנזיר ד', משמע שהוא סובר, שזה דאורייתא. וגם הרמב"ן כך סובר. אבל כל הראשים כותבים מפורש שזה דרבנן. קידוש על יין דרבנן. ואיך אדם יוצא ידו חובה? הוא חייב מדרבנן. הוא כבר התפלל. אשתו עדיין לא התפללה. ידוע שנשים לא צריכות להתפלל ערבית. פעלות פעם אחת ביום. בדרך כלל זה שחרית. ואם קשה להם, עושות מנחה. זה לפי דעת הרמב״ם, שפעם אחת ביום זה דאורייתא. אז זה לא זמן גרמה, מה שהיא רוצה, שחרים, נחה, ערבית. לפי הרמב״ם, פעם אחת ביום. לפי התוספות, צריך להתפלל שלוש תפילות. והרמב״ם פסק כמו התוספות. אבל גם האשכנזים, פעלים רק, אנשים שלהם, רק שחרית ומנחה. כמו התוספות הם סוברים, לא כמו הרמב״ם, כתפילה דרבנן. ודרבנן, אישה בעיר החמה כמו האיש. אני אומר את זה בקיצור, כן? זה, וזה אריכות רבה מאוד, אני אומר את זה בקיצור. למה? מסברים האחרונים, ביניהם המשנה ברורה, כיוון שתפילת ערבית רשות, וקיבלוה כחובה. מי קיבל כחובה? הגברים קיבלוה כחובה. הנשים בכלל לא קיבלו אותה. ולכן גם האשכנזיות, זה לא כמו שכותב החתן סופר. חתן סופר כותב, חתן, בנון, הוא כותב שנשים אשכנזיות צריכות להתפלל שחרית, מנחה וערבית, כסורים כמו התוספות, בגלל שזה רחמנינו. אם זה רחמנינו, עתו גברי באור רחמי, נשא לא באור רחמי, לכן שחרית, מנחה וערבית, כך כותב החתן סופר. שנה ברורה אומרת הסברה שערבית רשות והגברים קיבלו כחובה, נשים לא קיבלו כחובה. לכן גם אשכנזיות לא מתפללות ערבית, רק שחרית ומנחה. הספרדיות מתפללות תפילה אחת ביום. בדרך כלל זה שחרית. למה? כי הם חייבים לברך ברכות השחר, ברכות התורה. אנשים מברכות הברכות האלה, חוץ משעשה כרצונו, הכל לברכות בשם מלכות וברכות. התחלת כבר עם סידור, ברכות השחר, ברכות התורה, תמשיך. שמע ישראל בעמידה. לא להגיד ברוך שאמר, כל זה, כל שכן שלא לברך, זה ברכה לבטלה אם יברכו. אבל מה שחייבות אנשים, ברכות השחר, ברכות התורה, שמע ישראל ועמידה. לא, יוצאים מדי חובה. ערבית לא מתפללות אנשים, לא חייבות. הבעל בעל הבית עושה קידוש, הוא חייב מדרבנן. למה? כי הוא התפלל כבר ערבית. אז יצא את דחבש קידוש דרבנן. נשים חייבות בקידוש מדאורייתא. זכור ושמור בדיבור אחד נאמרו. קדוש ברוך הוא אמר, בעשרת דיברות, זכור, אתה משמע את הקדושו. ובאותה שנייה שאמר זכור, אמר שמור. אין דבר כזה היום. בן אדם, דבר כזה לא יכול לעשות. דיבר מהר, זכור ושמור, זכור ושמור. אבל אמר אחד אחרי השני, לא ביחד. קדוש ברוך הוא כל יכול. זכור ושמור, ודיבור אחד נאמר, בשביל מה? לעשות קונצים, שהרי ביחד נגיד את זה, להגיד לך מי שישנו בשמירה, ישנו בזכירה. שמירה זה לא תעשה, תיזהר מבישול, תיזהר מתוכן, מבורר, כל המלאכות של שבת, זה שמירה. נשים, ולא תעשה חייבות בכל התורה כולה. זה לא משנה זמן גרמה, לא זמן גרמה, ידוע. רק מצוות עשה זמן גרמה שהן פטורות. מי שישנו בשמירה, ישנו בזכירה. נשים ישנם בשמירה. ישנה גם בשכירה של הקידוש. ולכן נשים חייבות בקידוש מדאורייתא, נשים חייבות. דווקא מיני, אם הבעל הלך למילואים בצבא, או לא עליכם, לקחו אותו למעצר, עשה הפגנה ועשו אותו למעצר. מסכנה אישה לבד הבית שלה, צריכה לקדש. היא תקדש. יש לה ילד קטן בגיל 11-12, לא, לא יכול לקדש. לא יכול לקדש, היא צריכה לקדש. היא לא צריכה לחובה, כי היא חייבת מדאורייתא. הקטן זה רק מחינוך, זה דרבנן. השואל, שואל לה, מגיד תעלומה, רבי צבי אלימלך מדינו, הוא שואל איך אישה יוצאת ידי חובה? הוא חייב מדרבנן, והיא חייבת מדאורייתא, איך דרבנן יוציא מדאורייתא? גמרא, ברכות, כ' עמוד ב', שלא מוציא מדאורייתא, לא מוציא דרבנן, לא מוציא ידי חובה, דאורייתא. ולפי מה שאומר פרי בגדים, אומר התשע פיר. ברגע שחכמים אמרו, קידוש על היין, עקרו דין דאורייתא, ואדם לא יוצא ידי חובה של קידוש, אלא כן על היין, מדאורייתא.
אז הוא התפלל, עביד. אז מה יש? לא יצא ידי חובה מדאורייתא. ולכן הוא דאורייתא, וגם היא דאורייתא, הוא הוציא את ידי חובה. זה כותב רבי צבי בני מלך. זה וורט יפה. אבל זה לא מוכרח, הוורט הזה. יש גמרא, מסכת סוכה, בדף ג' עמוד א', חוקת בית שמאי ובית הלל. מי שראשו ורובו בסוכה, ושולחנו חוץ לסוכה. חוץ או בבית או חוץ לסוכה. האם רוצה ידי חובה של ישיבה בסוכה או לא, לפי בית שמאי, אומר לו, אם כך עשית, לא יצאת ידי חובה מימיך, מצוות סוכה לא קיימת. גזרה שממשך אחרי שולחנו. ראשו ורובו בסוכה, אבל השולחן בחוץ. אז הוא ימשך אחרי השולחן, יגרר אחרי השולחן, ואחר כך יוכל בחוץ. אז זה גזרה. כתוב, אם כך עשית, לא קיימת מצוות סוכה מימיך. למה לא קיימתי? אכלתי בסוכה, ראשו ורובו בסוכה, מה יש? גזרת חכמים, עקרו דין דאורייתא. אמרו חכמים, ככה עשית? גם מדאורייתא אתה לא יוצא ידי חובה. לא, בתורה אני בסדר. אכלתי בתוך הסוכה, מה הבעיה? גזרה שממשך אחרי שולחנו. אז עקרו דין דאורייתא. זכור, זה מסייע לפה, גם אצלנו, עקרו דין דאורייתא. אמרו חכמים, פרשת זכור בעשרה. אם אין לך עשרה, אז גם דאורייתא אתה לא יוצא ידי חובה. ככה לך הרע. רבותי, יש לחלק. אולי זה קצת, אני אומר קצת, אולי לפעמים אמרו לי אנשים, קצת אולי קשה, אין לבה, מה יש? זה התורה שלנו, מה אתם חושבים, הכל קל בתורה? אין לבה, שישמעו אנשים, אחר כך יחזרו על הדברים, שירדו שהתורה שלנו לא הכל ככה, הכל קל. מותר, אסור, אסור, מותר, צריך קצת לפלפל. הרבותיי, זה לא היה שם, תוספות בסוכה ג' שם הוא עשה, עבר על גזירה, שממשך אחר שולחנו, כאן אמרו חכמים, כך עשית, עקרו דין דאורייתא, לא קיימת מצוות סוכה מימיך, למה אתה עבר על הגזירת חכמים? כאן הוסיפו חכמים, תקרא זכור בעשרה, תעשה קידוש על היין. למה? מי אמר שלא יוצא דוח חובה אם לא היה לי? נאנסתי, ולא היה לי יין. לא יוצא דוח חובה בקידוש סתם? או נאנסתי ולא היה לי עשרה בשעת זכור. יש לי ספר תורה, לא נקרא ביחיד? למה לא נקרא ביחיד? מי אמר שעקרו דין דאורייתא? מה שראש כותב, שאולי זה מדובר בזכור, הוא דיבר על דין דרבנן. כי דרבנן אמרו חכמים לקרוא בזכור, בעשרה, לכן שחררת עמדו כדי לקיים את המצווה בשלמותה. אבל לא בגלל שעקרו דין דאורייתא, יכל לקרוא באמת לעולם, יכל לקרוא בלי עשרה, שחררת עמדו לקיים מצווה בשלמותה, גם דין דרבנן, שיקרא בעשרה מדי. אז הראיה שהביאה זית רענן מהראש, היא לא ראיה לפי מה שאמרתי. טוב, אני אקצר את הדברים. בכל אופן, למסקנה, יש מחלוקת באחרונים, בראשון, בפוסקים, עם נשים חייבות בזכור, לא חייבות בזכור, כדאי. הסברה נראית יותר שנשים חייבות בזכור. מרן היה מחזיר עשה כל שנה בשנה, כדאי, כל אישה ואישה שיכולה לבוא בכנסת, תתרח ותבוא. כמו שבאים שמוע שופר, כמו שבאים דברים אחרים, יבוא גם הדבר הזה. להגיד שזה לא צניעות, זה שטיות הדברים האלו, כי באים עזרת נשים, עזרת נשים שם באים. הגאון לוינה היה נגד זה שבאות לעזרת נשים, שיש פטפטות, מדברות דברים בטלים. הוא מדבר על נשים כאלה שבאות בכנסת ופטפטות, מפריעות לגברים. אין לכן למה, שלא יבואו לבכנסת. אבל פעם השנה שבאים לשמוע פרשת זכור, זה דבר חשוב. אחרי כל אחד ואחד הזיר את אשתו, את בנותיו, שיבואו לשמוע פרשת זכור, ויצאו ידו חבש וכל הפוסקים. בנתן אדלר, מרי דיסקין, כל הפוסקים, הרב מולקאץ' שהזכרתי אותם. יש עוד חידוש של הרב מולקאץ', הוא היה גאון עצום, הוא היה אדמו"ר, היה גאון עצום. הוא כותב, כתוב, זכור אשר עשה לך עמלק, לא תשכח, לא תשכח שכחת הלב. מה אני מקיים זכור? בפה. יש עניין להגיד זכור? בפה. לא סתם אני זוכר בראש, משמע, בפה. ולפי זה אומר הגאון מולקאץ', אדם בא לבכנסת, פרשת זכור. שומע את השליח ציבור קורא בתוך ספר תורה פרשת זכור. אני רק שומע. לא אמרתי בפה, איך אני יוצא את החובה? לכן הוא מזהיר שכל הציבור, כל אחד ואחד מהציבור, צריך לקרוא עם השליח ציבור, מילה במילה, את כל פרשת זכור. כתוב זכור בפה, לא תשכח את זה בלב, מה זה זכור בפה? צריך שיהיה בפה. זה כותב הגאון מולקאץ'. דבריו תמוהים מאוד. קודם כל, צריך לזכור את עמלק בתוך ספר תורה. לא אני בתוך חומש קורא, השליח ציבור קורא בתוך ספר תורה, אני קורא בתוך חומש, או בעל פה. איך אני אצא ידי חובה? בעל פה אסור. דברים שבכתב, יתר השנה אמרה בעל פה. מחלוקת. יש אומרים, ככה דעת תוספות, שרק כשאני מתכוון להוציא ידי חובה את האחרים, יש כאן את האיסור, דברים שבכתב, יתר השנה אמרה בעל פה. אבל אני לא מתכוון להוציא ידי חובה, מותר. אחד האחים שלי, הוא היה בקיא בתורה.
קראים בתורה בחומש, כן, לא כל התורה, מכיר בחומש. הוא היה, בצעירותו, כשהיה עוד בחור, הוא היה חוזר הרבה על הפרשה. לא סתם הוא נהיה בקי, היה חוזר הרבה. הוא שאל את מרן, אני הולך לבית כנסת, הולך לקט המון לקרוא בתורה, ואני רוצה לחזור על הפרשה בעל פה. הוא יש לו שביל של זיכרון שלו מפותח, והוא זוכר טוב, ויכול לזכור את כל הפרשה בעל פה. שאל את הרב, מותר או אסור? זה דברים שבכתב, יתר השן אמרה בעל פה. וואלה, הרב מותר. הוא לא מתכוון להוציא את דו חובת הרבים, הוא קורא את זה לעצמו. כשאני קורא להוציא את דו חובת הרבים, דברים שבכתב, יתר השן אמרה בעל פה. ועוד, יש שאומרים, אם זה שגור בפיו, אין את האיסור. יש אומרים, ככה משמע בשולחן ערוך, צריך ששגור בפי כל. כמו אז ישיר משה, כמו קריאת שמע, זה אותו להגיד בעל פה. שגור בפיו, לא בפי כל, אסור. ויש חלקים, לא, שגור בפיו, זה מספיק. יש תוספות שאומרים, שאם אני לא מתכוון להוציא ידי חובה, מועיל. טוב, אז הוא קורא פרשת זוכר, בשאלה הציבורית, תגידו בעל פה. זה זה, קורא בעל פה. אבל צריך לקרוא פרשת זוכר בתוך ספר. הגמרא פסחת מגילה, הגמרא אומרת, כתוב, ימים האלו נזכרים ונעשים. עתיה זכירה זכירה. מגילת אסתר, כראה על פה, לא יצא. זה קורא מגילת אסתר מתוך קלף. איפה הגמרא למדה את זה? פרשת זוכר. כתוב, כתוב זאת זיכרון בספר, ואין ספר אלא קלף. לגבי גט, אפילו אם יכתוב גט לאשתו על קרן של פרה, או על זית, או על ביצה, יכתוב לגט לאשתו ותן לה את זה, היא מגורשת. וכתב לה, כתב בכל מקום. אבל פה כתוב, כתוב זאת זיכרון בספר. ספר זה קלף ודיו. אז מה הטעם בספר? אף זכרים ונעשים, שזה מקראת המגילה בספר. ולכן, כראה על פה לא יצא. אז הגמרא למדה, מגילת אסתר, שאם קרא בעל פה לא יצא, מאיפה מזכור? כל שכן שזכור, צריך שבתוך ספר. אז כל הציבור יקרא פרשת זכור בעצמו, הם קוראים בעל פה, או בעל פה או בתוך חומש, אין אף כמינה. הקרא לא בתוך ספר, לא בתוך קלף, איך יצאו את החובה? מה אומר הגאון מוולקאץ'? כל אחד ואחד יקרא בעצמו, אתה מקלקל יותר. איך אני שומע, שאני הציבור אומר את זה בתוך קלף, בתוך דיו, שומע כעונה ואני יוצא את החובה. אם אני אקרא בעצמי, אני קורא מתוך כלל, מתוך חומש אני קורא, או בעל פה אני אומר, איך אני אומר בעל פה, איך אני אצא את החובה, צריך מתוך ספר, צריך שיהיה, פלא. תראו, דוגמה לזה, כתוב בתורת כהנים, לגבי קידוש, צריך לומר קידוש בפה, זכור ושמור, זכור שיהיה בפה, שמור זה בלב, זכור זה בפה. מעשים בכל יום, ראש המשפחה עושה קידוש, כל הילדים כולם, אשתו והילדים הגדולים והקטנים, כולם מוצאים את החובה בשמיעה מאבא. אבל למה? צריך שיהיה בפה, זכור בפה. אלא שומע כעונה. ראש המשפחה אומר את הקידוש בפה, כאילו כל אחד אחד אומר כאילו בפה. ולכן לא לשמוע על אדון רימון קאץ', כל הכבוד לו, אלא כל אחד ואחד ישמע את הקריאה בשעת זכור, ויצא את החובה בדין שומע כעונה. ברוך ה' למה אמן ואמן.